להצטרף אלינו. אנחנו לקראת ערב מרתק, מפי ידידיה עמרם, הולכת ממש מגניב. אני אוריאל מקולטורה, כמו שכתוב לי בשם פה. אנחנו גוף שעושה פעילויות, תרבות פנאי דתית אפשר לקרוא לזה. פעילויות, התנדבויות, טיולים לחבר'ה צעירים וסטודנטים. והערב הבאנו פה את ידידיה, הסכים להשתתף איתנו לערב מיוחד. אז תודה רבה לכל מי שהגיע, מוזמנים לראות בפייסבוק שלנו, באינסטגרם, בוואטסאפ, יש מלא פרסומים, מלא דברים, מלא שיעורים. ויאללה, ידידיה, במה שלך אח. וואו, תודה רבה, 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 רבה. אני אהפוך אותך למנהל נראה לי. מדהים, שים אותי כמנהל, אני אשתף פה את המצגת שתלווה אותנו ככה לכל הערב. אז שוב, וואו, תודה רבה, שלום לכולם. כיף לראות כל כך הרבה פרצופים מוכרים, אני אפילו לא מצליח לתפוס את כולם. תודה רבה למיזם קולטורה, שכרגיל עושה אותנו ככה, מארח אותנו ברמה הכי גבוהה שיש, אמנם מהזום, אבל זה מה שיש לנו כרגע. ואנחנו, ממש עכשיו אני משתף אתכם, ואנחנו מתחילים פה במצגת שלנו. יש לנו, מדהים. כיף. אחלה. אז שוב, תודה רבה רבה לכולם שהגיעו, ככה פינו את הערב שלהם, לא הובן מאליו, יש המון תוכניות אלטרנטיביות, אז שמח מאוד, גם בשבילי, גם בשביל מיזם קולטורה. אז ככה, השיעור שלנו היום מבוסס על, השיעור שלנו היום מבוסס על סדרת שיעורים שזכיתי להעביר בקיץ האחרון בירושלים, ממש בחבורה שהתאספה ככה מפה ומשם, התחכנו אחר, אם אפשר למחוק את האפשרויות של הכתיבה תוך כדי, אז יפתור את הבעיה שלנו, וממש בחבורה שהתאספה ככה מדי שבוע, התחכנו אחר המסע הפנימי של קהלת, ובאמת בלי לשים לב, נסחפנו לתוך מסע אישי פנימי שלנו, קיומי עבורנו, כל השאלות שלו, התובנות, המחשבות, הדברים שכאילו כל כך העסיקו אותו וממשיכים להעסיק את כל מי שקורא את הספר הזה שלו, זה הדהד בתוכנו, וזה אפשר לנו לקרוא את העולם שלנו, לשים משקפיים, אם נקרא לזה ככה, משקפיים קהלתיות על העיניים שלנו, ולהתבונן מחדש בתובנות משמעותיות מאוד על העולם שלנו, באמת לראות איך התפיסה שלנו משתנית. זה היה מסע ארוך מאוד בקיץ האחרון, בין כמה וכמה וכמה מפגשים. בשיעור שלנו היום אני אשתדל לתת טעימה מהלימוד ההוא. כמובן שלא נצליח ככה להיכנס לכל העומק של הספר ולראות את כל המסע, אבל בנקודות עיקריות אני ממש מקווה שנצליח לגעת ולהבין את מה העסיק את קהלת, איזה תהליך הוא עבר ומה בסוף הפתרון שלו, מה בסופו של דבר, עם איזה כלים הוא שולח אותנו להמשיך את החוויה שלנו. אני אצטרך לך את השיתוף פעולה שלכם. מה זאת אומרת? תאפשרו לעצמכם להרגיש, להתבונן, לחשוב, להתרומם לאיזשהו מבט על גבוה יותר, תנו לזה להדהד בתוככם. את מה שאנחנו לומדים, תנו לזה להדהד בתוככם, בגלל הנקודה הזאת שאנחנו, הניסיון, השיעור היום, חיים בהבל, ניסיון להיכנס לנעליים של קהלת, הוא יהיה איפשהו כאילו טיפה סדנאתי, ויצטרך את השיתוף פעולה שלכם. אני ממליץ למי שיכול לקחת איזשהו דף ועט, או אולי לפתוח איזשהו פתק על המסך, פתק על המסך של המחשב, ויוכל לכתוב לעצמו נקודות אישיות, תוך כדי תובנות, מחשבות. זה מבחינתי הנקודה שלנו לקראת השיעור היום.
השיעור היום מוקדש במהירות לרפואת רחל בת מזל ויהודה בן מרסל דניז חומשה, שלצערנו חולים בקורונה. אנחנו נמצאים פה עמוק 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 בתוך המגיפה הזאת, ורבים מהקרובים שלנו, אנשים שאנחנו מכירים, חולים, אז השיעור היום מוקדש לרפואת השניים שהזכרתי ולרפואת כל חולי עם ישראל. נקודה האחרונה, ממש לפני שנתחיל, היום י"ח בתשרי, היורצייט של רבי נחמן מברסלב, אחד מההוגים היחידים שבאיזשהו מקום לקח את התובנות של קהלת והכניס את זה לתוך התפיסות שלו, לתוך התורה שלו. נגיע לזה בסוף השיעור, בדרכו הייחודית כמובן, אבל בהחלט נגע והרחיב את זה בשיעור, הכניס את זה לתוך ההגות שלו. אז בואו נתקדם. אנחנו נמצאים באיזשהו מרוץ קיומי אחר משמעות לחיים שלנו. אנחנו מעניקים משמעויות שונות עבור מה שאנחנו עושים, עבור השהות שלנו בעולם, עבור הסיפור, סיפורים שונים שאנחנו מספרים לעצמנו, משמעויות שונות שאנחנו חיים למענם. המשותף לכולם, לכל המשמעויות האלה, לכל המגוון האדיר של הדברים שאנחנו מספרים לעצמנו, שאנחנו אומרים לעצמנו, בשביל זה אני חי, זה שזה לא נמצא בכאן ובעכשיו. זה נמצא באיזשהו משהו שאנחנו מנסים להשיג, מנסים להגיע אליו. המשמעות נמצאת כרגע מחוץ לעסק ידינו, מה שאנחנו רוצים להגיע אליו. אם זה איזשהו אידיאל, אני יודע, גאולת ישראל, איחוד של עם ישראל, שלום עולמי, אם זה הישג, אוקיי, אנחנו רוצים להשיג משהו, הישג של עבודה טובה ומכניסה ומכבדת, או בן זוג מוצלח, אם זו תוצאה של מסע אישי. החיים שלי כרגע, אני במסע אישי אחר התעלות רוחנית וקרבת אלוהים, או אחר שלווה נפשית וקבלה של עצמי. המשותף לכולם, לכל המשמעויות האלו, לכל המטרות האלו שהזכרנו, זה שהמטרה נמצאת בסוף הדרך הארוכה. בחוויה הקיומית, המשמעות של הדבר זה שאנחנו כל הזמן נמצאים בתזוזה לכיוון של משהו. אנחנו בניסיון להגיע אל איזשהו יעד, אנחנו לא נמצאים, לא כך שמים לב למה שקורה פה ועכשיו, ואנחנו כל הזמן, הקיום שלנו, השהות שלנו, העשייה שלנו בעולם, המפגשים שלנו, הסיבה למענה אנחנו קמים בבוקר ומכוחה אנחנו הולכים לישון, זה איזשהו משהו שאנחנו רוצים להגיע אליו, רוצים להשיג אותו. זה מבחינתנו באמת כאילו הנקודה, המון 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 נמצא על הנקודה הזאת. אז חברים, התבוננות ראשונית עבורכם, תעצרו שנייה, תסתכלו שנייה על שגרת החיים שלכם בשבוע האחרון, חודש האחרון, שנה, אולי בכלל כל התקופה האחרונה, ותכתבו לעצמכם 3 משמעויות שונות שההווה שלכם, המצב הקיומי שלכם כרגע, הוא מוכוון להשיג אותם. מנינו כמה דוגמאות קודם לכן, אבל תכתבו כאן את הדוגמאות שלכם, את הסיפורים שאתם מספרים לעצמכם, משמעויות שונות, את המקום שאליו אתם רוצים להגיע. ניתן לזה איזושהי דקה, כל אחד באמת יכתוב לעצמו, יחשוב על 3 משמעויות שהוא רוצה להשיג, ועבור זה החוויה שלו, ובשביל זה הוא קיים, בשביל זה הוא מרגיש שהוא קם בבוקר, שהוא יוצא למסע, שם ההתנהלות שלו נמצאת. אז ניתן לזה איזושהי דקה להתבוננות הזאת. כפי שאמרנו, המסע שלנו הוא מסע שמנסה להדהד בתוכנו דברים שקהלת נוגע בהם, מיד נגיע לקהלת עצמו, אבל בואו ננסה דבר ראשון לפתוח את המקום בתוכנו, לראות שאנחנו באמת פתוחים עבור זה. אז בואו ניתן את איזושהי דקה לנקודה הזאת. אוקיי, אז שאלה קטנה מהצ'אט, מה זה אומר קיומי? אז תודה, דיוק חשוב מאוד. כשאני אומר קיומי, הכוונה שלי זה לחוויה שמפעילה אותי, שאני חווה אותה בפועל.
בואו ניקח איזושהי דוגמה. אם אני לומדת לתואר במדעי הרוח, כי זה מעניין אותי, כי זה מרתק אותי, אז החוויה הקיומית שלי היא למידה והרחבת הדעת ותובנות שזה, ומבט שאני מחדשת לעצמי על העולם. אם אני לומדת את התואר הזה, כי אני רוצה להמשיך משם לתואר שני בפסיכולוגיה, וכל המטרה שלי היא להגיע לזה, אז החוויה הקיומית שלי היא הניסיון להגיע אל השלב הבא, ואני כאילו חובה את הזמן שהולך ומתקצר, באמת, זאת אומרת, ניסיון לסיים את התואר הזה, או משהו כזה. זה בעצם החוויה הקיומית. מתי כבר הגיע לשלב הבא? אז אוקיי, נתנו לעצמנו את הזמן הזה, מקווה שכל אחד כתב לעצמו 3 נקודות שעבורו משמעויות, עבורו דברים האלה מכוננים אותו, נותנים לו משמעות לחיים, הוא מרגיש שבשביל זה הוא פועל בעולם. ואנחנו, הדברים האלו ישמשו אותנו בהמשך, ואנחנו נכנסים פה לסיפור של קהלת. קהלת. אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. אחרי מסע מאוד מאוד ארוך, קהלת מגיע אל הפסגה של השאיפות האנושיות. הוא הופך לבן אדם החכם ביותר והעשיר ביותר על כדור הארץ. בספר מלכים אנחנו רואים את הצד הזה מהסיפור מהזווית הציבורית, כן? קהלת כמובן מיוחס לשלמה המלך, הוא פותח בדברי קהלת בן דוד מלך בירושלים, לכן הזיהוי הוא זיהוי מאוד מאוד נוח לזהות אותו לזהות את קהלת עם שלמה המלך, ומספר מלכים שלמה המלך מתואר לנו מהזווית הציבורית של מלך מוצלח, המלך הגדול ביותר שקם לעם ישראל. מלך שאנחנו כל הזמן רוצים וחולמים לחזור אליו, מלכות דוד ושלמה, להגיע אל ימי שלמה, אל השלום שהיה בזמנו, איש תחת גבוה ותחת תאנתו, זה החלום באמת החלום של המון המון דורות בעם ישראל. בספר קהלת אנחנו רואים את הזווית האישית, את מה שהוביל אותו למסע הזה. ואנחנו רואים שזה היה בעצם מסע אישי אל הישגיות, של ההצלחה, וזה מה שהוביל את קהלת באופן אישי להצלחות הגדולות שאנחנו רואים. קהלת רדף במרדף קיומי ארוך מאוד אחר המשמעות. בואו נטעם טיפה מהפסוקים. אני קהלת הייתי מישראל בירושלים, ונתתי אל נעשה תחת השם. הוא ניסה להשיג את כל החוכמות האפשריות, ובאמת ובעשייה, וזה צד אחד שהוא רדף אחר חוכמה, אחר הישגיות של השכלה, ומהצד השני הוא רדף אחר עושר ופרויקטים מובילים, עוצמתיים, הגדלתי מעשיי, בניתי פרי, אספתי מכל שעה לפניי בירושלים, אף חוכמתי עמדה לי, וכל אשר שאלו עיניי לא עצלתי מהם, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח עם כל עמלי, וזה היה חלקי בכל עמלי. קהלת מספר לנו, כאן מדובר בעצם בפרק ב', הוא מספר לנו אחר העשייה שלו, אחר המרדף שלו, אחר ההישג האנושי הגדול ביותר, בין אם זה בצד של החוכמה, בין אם זה מבחינה של העושר, והוא מצליח להגיע לזה, הוא כבש את היעד הזה, הוא הצליח להגיע למקום הטוב ביותר, הגבוה ביותר, שלכאורה בן אדם הגיע אליו. האם זה מספק אותו? לא כל כך. ופניתי אני בכל מעשיי, שעשו ידיי, ובעמל שעמלתי לעשות. והנה הכל הבל ורעות רוח, ואין יתרון תחת השמש. ושנאתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש. כי הכל הבל ורעות רוח. קהלת לא מספק. הוא מסכל, הוא מאוכזב, הוא שונא, ואנחנו שואלים, מה אוכל אותך?
למה נפלת על הסיפור הזה? מה רע לך? והנקודה היא באמת ההנחת יסוד של קהלת. ההנחת יסוד של קהלת, מה שהוביל את קהלת לכל המסע הזה, זה המושג הבל. קהלת, עבורו, הקיום האנושי הוא קיום זמני, חלקי, ארעי, וזה נורא מתסכל אותו. הוא אומר, אם אני כבר פה, בוא ננסה לפרוץ את הגג הזה, לפרוץ את המגבלות של הקיום האנושי, להשאיר פה חותם שישאר לעד, שלא יחלוף אף פעם. מושג המפתח בספר קהלת זה המילה הבל. הבל במובן של הבל פה, של דבר חולף ולא ממשי, לא נצחי. והוא מנסה כל המסע שלו לברוח מהדבר הזה, לברוח מהמגבלה האנושית שהיא הבל. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? באמת הפתיחה של קהלת היא פתיחה שזה פסוקי הפתיחה של קהלת, ששם הוא יוצא באיזשהו פרולוג מדהים שפותח את כל הספר, והוא בא ומראה איך כל הקיום האנושי וגם הטבע עצמו הוא רוטינה שהולכת וחוזרת על עצמה כל הזמן. ואז הוא שואל, בשביל מה? למה אנחנו פה? מה המשמעות של הקיום שלנו אם כך וכך שנים אף אחד לא יהיה בו משמעות? גם הטבע, דור הולך, דור בא, והארץ עולם עומדת, זרח השמש, ובא השמש, הרוח הולך אל דרום, סובב צפון, כל הנחלים הולכים על הים, והים איננו מלא. זה במובן הטבעי, ובדברים האנושיים, אז כל הדברים מגיעים, לא אוכל איש לדבר, עוד תזבעים לראות, זה נשמע עדיין, כל דבר, אי אפשר באמת להגדיר כל דבר, אי אפשר להגיע לכל דבר, מה שהיה הוא שיהיה, והפסוק האחרון, אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו לא יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה, אף אחד לא יזכור אותי. בשביל מה אני קיים? המטרה של קהלת, הנחת היסוד שלו, בכל המסע האדיר הזה שלו, זה שהוא מנסה לפרוץ את מגבלות הקיום האנושי. הוא מנסה להגיע למשהו נצחי, למשהו שיצא מהמושג הזה של הבל. והוא לא מצליח. הוא לא מצליח, וזה מתסכל אותו מאוד. שנייה אחת לפני שנמשיך ונראה במה בדיוק קהלת לא הצליח, אני רוצה שנעצור שנייה, תחשבו עם עצמכם איזו מהמשמעויות שכתבתם נובעת מבקשה כזאת, איזושהי משמעות שאתם באמת חיים למענה, מבקשת לחרוג מהקיום הזמני שלנו, מבקשת להשאיר חותם, מבקשת לשנות משהו בעולם, באופן שאנחנו נשנה משהו, שלא הכל יחזור על עצמו, לא הכל רוטינה, באיזשהו מקום, בעוד דור 2-10, אנשים הסתכלו אחר ואמרו, מזל שהוא היה קיים, באמת, טוב מאוד שהוא היה שם. איזו בקשה עבורנו באמת נובעת מהמקום הזה של קהלת, מהנחת היסוד הזאת שלו. קהלת, להזכירנו, כל הקיום שלו מוכוון לפרוץ את תקרת הגג הזאת, לפרוץ את מושג ההבל. אז באמת איזו בקשה שלנו נובעת מהמקום הזה, אתם מוזמנים, מי שמעוניין לשלוח לי בפרטי, בצ'אט, בקשה כזאת שעבורכם היא באמת מהמקום הזה. נובעת מהמקום הזה. ואנחנו נמשיך, באמת, תודה לכל מי ששולח, ואנחנו נמשיך פה ונראה על בעצם מה אכל את קהלת. קהלת, במסע הראשוני שלו, בשלבים הראשוניים של מה שהוא בעצם, עבר בפרקים הראשונים שלו, זה פרקים שבהם הוא עובר משמעות אחר משמעות ומהביל אותה. משמעות אחר משמעות הוא עובר ומנסה לבחון האם זה עומד בקריטריון של ההבל. האם העשייה שלי בעולם הזה, בנקודה הזאת, תהיה משמעותית. והוא בעצם לא משיג את זה. במה שהוא עשה, בכל העמל שהוא עשה, זה
מתסכל אותו מאוד המחשבה שהבן הממשיך שלו אולי לא יהיה מספיק חכם ויאבד את כל העשייה הזאת. כן, הוא כותב, ומי יודע, החכם יהיה או שחל וישלוט בכל עמלי שעמלת ושכנתי תחת השמש, גם זה הבל. במרדף אחר החוכמה, כשהוא בא ואומר, אני אהיה חכם, אני ידע לחיות את החיים פה באופן נכון יותר, מדויק יותר, אמיתי יותר, אני אהיה משכיל, הוא בא ואומר, אוקיי, מה ההבדל ביני לבין השחל? ואמרתי אני בליבי, כמקרה הכסיל, גם אני אקרני. ולמה חכמתי אני אז יותר? ודיברתי בליבי שגם זה הבל. כי אין זיכרון לחכם עם הכסיל לעולם, בשכבר הימים הבאים הכל נשכח. ואיך ימות החכם עם הכסיל? אל מול המוות אין שום העדפה בין החכם לבין הכסיל, אל מול הזיכרון לאורך דורות, אף אחד לא יזכור את זה. מקרים רעים, תאונות, קוראים באותו אופן לאנשים חכמים או כסילים, מה הרווחתי מזה? שואל כעת. גם זה הבל, גם זה לא נצחי, גם זה חולף. האידיאלים, בפרק ג' הוא בוחן את האידיאלים, אנשים, תרבויות שלמות, חיות למען אידיאל, חיות למען איזשהו סיפור שמספרים לעצמם. וגם זה, הוא בא ובוחן את זה ונופל בשיר העיתים המפורסם לזה, עת לזה ועת לזה ועת לזה ועת לזה, אומר קהלת, אם עת לזה ועת לזה, אז שום דבר לא קבוע, שום דבר לא אובייקטיבי, שום דבר לא נכון לעד. אז אם אני מחזיק באיזשהו אידיאל עכשיו, יכול להיות שבעוד 10, 20 שנה, או האדם שלידי, אולי הוא צודק, אולי האידיאל שלו נכון. הוא אומר, עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. אז מי שבא ואומר, עכשיו צריך להילחם, לך תדע, יכול להיות שעכשיו העת היא העת דווקא של השלום, והוא בא ואומר, תכלס, מי שיודע מה הדבר הנכון בהיבט הגדול, בהיבט הגלובלי, זה אלוהים, ואני לא אלוהים, אומר קהלת. אז עת לזה ועת לזה, ולכן גם זה הבל. הוא בא ומפיל גם את זה. אידיאלים של תיקון עולם ומוסר חברתי מאוד מאכזבים את קהלת. כשהוא בא ואומר, אוקיי, נתקן את העולם, נהפוך אותו למקום טוב יותר, למקום של צדק, של יושר, הוא בא ואומר, ועוד ראיתי תחת השמש, מקום המשפט, שמה הרשע, ומקום הצדק, שמה הרשע. באיזשהו מבט ציני, אבל מאוד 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 חד, אומר קהלת, אנשים ניסו את זה לעשות את זה לפניי, וזה לא מצליח להם. דווקא במקומות שרוממות המשפט והצדק בפיהם, דווקא שם יש שם את העוולות הכי גדולות, את העינוי דין הכי גדול. ככה הוא עובר משמעות אחר משמעות ומהביל אותה, הופך אותה להבל. אם ניקח משמעויות, בין שכתבתם, בין שהן כאילו נכונות עבורנו, אז אם אנחנו מדברים על איזשהו, שוב, דיברנו על תיקון עולם, להפוך עולם לעולם מתוקן יותר, מוסר חברתי, דברים שמפעילים הרבה מאוד אותנו בחלקים מחיינו, או ממש כל חיינו מכוונים למקום הזה, גם זה, המון אידיאולוגיות היו ונפלו, תרבויות חולפות, זה לא יחזיק מעמד, אז למה? זה לא יפרוץ את המגבלה הקיומית האנושית. כל ההישגים האדירים האלו של קהלת היו עבורו חסרי משמעות, כי הם לא עמדו בקריטריון הנצח שהוא דרש מהם. קהלת דרש קריטריון של נצח, קריטריון כמעט אלוהי, והם לא עמדו במגבלות האלו. כפי שראינו, את קהלת ההבנה הזאת מאוד מאוד דיקה. הנחת היסוד הזאת לא אפשרה לו לחיות, לא אפשרה לו ליהנות ממה שהוא השיג, והוא השיג המון. וזו שאלה, שאלת הקיום, שאלת המשמעות של הקיום, היא שאלה שמלווה את האנושות מאז ומעולם. כנראה זו השאלה המשמעותית ביותר עבור האנושות, זו שאלה שגם יצרה הכי הרבה גלים, ואפשר לומר גם קידמה את האנושות הכי הרבה, באיזשהו פרדוקס מוזר, אבל במובן האנושי, במובן האישי, הקיום האישי של הסובייקט, של האדם שעומד מול שאלת המשמעות, קהלת שואל את השאלה הקיומית שכל אחד ואחד באיזשהו מקום, מתי שהוא בא ושואל את עצמו, למה אני חי? ואל מול הנחת היסוד הזאת של קהלת שבא ואומר, אני רוצה שזה יהיה משמעותי, אני רוצה שזה יחזיק מעמד, אני רוצה שזה יהיה נצחי, הוא לא יצליח למצוא
דבר כזה, והוא עובר משמעות אחר משמעות שהאנושות מספרת לעצמה, ולא מצליח להשיג אותה. אז הרבה מאוד מאוד מסיימים את קהלת פה, באיזשהו כאילו הרגשה, אוקיי, מבאס מאוד, שאלת הקיום לא נפתרה, איזה בסלי, לא לכולנו, ויוצאים עם קהלת עם איזושהי תחושה של ספר פסימי, של הוגה אקסטנציאליסט, מדוכא, ציני, מאוכזב. ככה גם אני פגשתי את קהלת בפעם הראשונה. כשנכנסתי לתוך הספר, ראיתי שזה ממש, ממש, ממש לא הסיפור האחרון שלו. לא התכנסנו להיות ככה מדוכאים באיזושהי שאלה כבדה, מה אתה נופל עלינו? חג, שמח, כולם מאושרים, מבסוטים, המשפחה, פחות או יותר. אז זהו שלא. קהלת לא נתקע בשאלה, והוא פותר, והוא מוצא פתרון שעבורו משמעותי מאוד. ובשונה ממה שחושבים, הפתרון של קהלת לא נמצא בפסוקים האחרונים שלו. רבים חושבים, הפסוקים האחרון, ברחו לי הפסוקים האלה, אבל הפסוקים האחרונים בקהלת, לא שם נמצא הפתרון של קהלת. קהלת מוצא את הפתרון כבר בפרק ב'. מיד אחרי שהוא מהביל את העושר ואת החוכמה, כפי שראינו, הוא בא ואומר מה הפתרון. והוא מזכיר אותו, פרק ג' וגם פרק ד', ובעצם כל נושא שהוא בא ובוחן אותו, הוא מהביל אותו מול הנחת היסוד, ואומר, לא חוזר לפתרון. מפרק ז', קהלת הוא 12 פרקים, מפרק ז', חצי מהספר, קהלת כבר מזניח את המסע שלו, ומלמד אותנו לחיות לאור הפתרון. הוא מתחיל לייעץ לנו איך חיים לאור הפתרון הזה. 1, 2, 3, 4, טוב שתעשה ככה, אל תעשה ככה, תדייק פה, תדייק שם, והכל לאור הפתרון הזה. קהלת יוצא עם פתרון חד, מדויק. בסוף הספר הוא בא ואומר, אני זקן, אני כבר סבלתי את כל זה, אל תבזבז את הזמן כמוני, שמח בחור בילדותיך, והוא בא ומסביר לבחורים הצעירים איך לחיות לאור הפתרון הזה. מהו אם ככה הפתרון הקסם הזה של קהלת, שמניח את הנפש המיוסרת שלו. קהלת משחרר את הנחת היסוד שלו, ומקבל את קיומו הזמני. זה הפתרון שלו. אם אמרנו שהנחת היסוד שלו, זה שהוא לא מקבל את המובן שהוא לא זמני, שהוא סובייקטיבי, שהוא חולף, קהלת בא ואומר, אני מקבל את זה שאני זמני. למה? מתת אלוהים. אם אלוהים בא וברא אותי, אלוהים מעניק המשמעות, אלוהים בורא העולם, ברא אותי זמני, ברא אותי בקיום עכשווי, בקיום שזה מה שנמצא כרגע, אז זה מה שיש לי. או עכשיו הוא אומר בהשלמה, הבל הבלים, הכל הבל, והוא מוצא את המשמעות בחוויה מלאה של הקיום הזמני, של הקיום הארעי. הקיום האנשי, לדעת קהלת, לא צריך לחרוג מהארעיות שלו. המשמעות המלאה היא מעצם הקיום שלו. ולכן, מרכז ההתעסקות של האדם, של האנושות אולי, היא לחוות באופן הכי נוכח, חי, עוצמתי וקיים, את מה שנמצא בו כרגע. בואו נראה חלק מהדברים שהוא כותב. אין טוב באדם שיוכל ושתה, אין טוב אלא באדם שיוכל ושתה והראה את נפשו, טוב בעמלו. גם זו ראיתי אני, כי מיד האלוהים היא, כי מי יאכל ומי יחוש חוץ ממני? את מה שאני אוכל, אני חווה. אז בואו נשאר בזה. ידעתי כי אין טוב בם, כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו. פרק ה', הנה אשר ראיתי אני טוב, אשר יפה לאכול ולשתות, ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השמש, מספר ימי חייו, אשר נתן אלוהים, כי הוא חלקו. ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. והוא ילבנו בעמלו ימי חייו, אשר נתן אלוהים תחת השמש. קהלת בא ואומר, תחיה באופן הכי משמעותי, הכי נוכח, את מה שנמצא פה, מה שנמצא כאן ועכשיו. את הפתרון של קהלת אפשר להבין באופן קיצוני כקורא להדוניזם או לנהנתנות, זו לא הכוונה שלו.
קהלת בא ואומר, תעביר את מרכז הכובד של החוויה שלך אל הקיום הממשי. אם יש, במקום להיות בפוקוס על מה שצריך לקרות, על מה שאני רוצה להגיע אליו, אל המטרה, אל האידיאל, הבלתי מושג, משהו מעבר לטווח של היד שלי, שים לב למה שאתה נמצא בו כרגע. שים את מרכז הכובד, מרכז החוויה שלך, איפה שאתה נמצא כרגע. הוא לא סותר את האפשרות שאנשים יבואו ויעשו משהו משמעותי. הוא אומר, ידעתי כי אין טוב בם כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו. הוא מכיר בזה שאנשים צריכים עשייה משמעותית, עשייה שעבורה מסמלת את הטוב, בשביל להעניק משמעות לכאן והעכשיו. אבל המשמעות היא הכאן והעכשיו. המטרה משרתת את הרגע, אוקיי? המשמעות היא אמצעי למטרה של חוויה מלאה של הקיום עכשיו. עכשיו זה הרגע, לחיות את הרגע. קהלת מלמד אותנו. הוא מדריך לחיי זהירות, מפני סיכונים מיותרים, מפני דברים שיערערו את הקיום עכשיו. הוא אומר, אל תתנה את הקיום שלך, את היציבות שלך באיזשהו משהו דמיוני, באיזשהו משהו שאתה רוצה לתת. עכשיו זה הרגע. הוא מחזיר כל פעם את הפוקוס למה שנוכח עכשיו, לחוויה עכשיו. וזה באמת הדרישה שלו. אל תיתנו למשמעות כלשהי לערער לכם את הקיום. קהלת ערער את הקיום שלו. הוא בא ואומר, המטרה שלי היא לפרוץ את הזמניות של החיים שלי, והוא שונא את החיים. הוא לא מסופק, הוא לא נהנה, הוא מתוסכל, הוא מאוכזב, הוא במצב דיכאוני. למה? יש לו כל כך הרבה טוב. הוא מבין שהוא צריך לחשוב מחדש על הכל, והוא מחשב מחדש את כל הסיפור שלו. משנה את הנחת היסוד, במקום שהמטרה תהיה המשמעות העתידית, המטרה היא החוויה עכשיו, והמשמעות העתידית משרתת את המטרה שהיא חוויה מלאה ונוכחת של הקיום עכשיו. אם נחזור, חברים, למשמעויות שכתבנו, אז שכל אחד יבחר איזושהי משמעות אחת, ויזכר בסיטואציה שבה היא מעט ערערה את ההווה שלו, את הקיום שלו, שהוא כל כך התמסר אליה, וזה שפתאום הוא שם לב שהוא לא שם לב לעצמו, לסביבתו, לצרכים נוספים שנמצאים סביבו, שבשם המשמעות הגדולה, איזושהי משמעות, הוא בא וערער את הקיום של ההווה שלו. כל אחד יבחר באמת משמעות אחת כזאת, ויזכר בסיטואציה כזאת, יזכר במקרה שבו הוא בא וערער, איבד את האיזון בקיום שלו בגלל ההתמסרות העוצמתית, הטוטלית, אל השלב הבא, אל העתיד. בנוסף, אחרי שהוא נסגר בסיטואציה כזאת, אם הוא היה מתנהל לאור הפתרון של קהלת, במה הוא הטיפה משנה את ההתנהגות, נותן איזשהו טיפת איזון להתנהגות הזאת של היום-יום שלו, במה זה השונה? שוב, איזושהי ניסיון צלילה כזאת לנעליים של קהלת, אחרי שראינו את המסע הגדול של קהלת, אחר משמעות שתצא, שתפרוץ את הקיום האנושי שלו, ואת ההבנה שהוא מאבד ככה את הקיום שלו בעצם, הוא מאבד את מישהו, אז ראינו גם את הפתרון, ואני שואל באמת איפה זה אצלנו, איפה אנחנו רואים שבאמת הרערנו את הקיום שלנו, וכיצד אולי באמת גם הצלחנו לאזן ולהתנהל לאור פתרון הזה שקהלת, הצלחנו להבין את זה ולהחזיר את הפוקוס, להחזיר את המטוטלת כזאת אל עבר חוויה נוכחת בקיום, עכשיו, כפי שהיא. אז באמת תיתן לזה עוד איזה חצי דקה ככה בשביל החברים, תוכלו לחשוב, תוכלו כאילו להיזכר במקרים כאלו.
באמת, זה פחות או יותר היה המסע של קהלת, המסר שאיתו הוא ממשיך אלינו. אם נחזור טיפה לשקופית הקודמת, למטה בפרק י"א, ממש לקראת הסוף, הוא בא ומראה מי היעד של הכתיבה שלו, של הספר המדהים, אז המגילה האישית, היומן האישי לגמרי, שהוא בא וכתב, הוא מכוון את זה אל מישהו בתחילת דרכו. שמח בחור בילדותך, והיטיבך לבך בימי בחורותיך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, ועם זאת דע כי על כל אלה יביאך אלוהים במשפט. קהלת לא מתעלם מזה שיש איזשהו סיפור גדול, יש איזושהי משמעות גדולה שאלוהים מעניק אותה. הוא בא ואומר, בתוך המסגרת הגדולה הזאת שאלוהים מעניק לנו, תשמח, תחיה, תהנה, תחווה, הלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך, בתוך המסגרת הזאת. תחיה את הרגע, תנחח בה. וזה באמת המסר של קהלת עבורנו. ואם אני מחבר את זה, חושב איך זה בעצם מתחבר למקום שבו אנחנו נמצאים כרגע, בחלק מקהילות האשכנזים יש מנהג ללמוד את ספר קהלת בסוכות. ההסבר הידוע הוא שנזכר בחג האסיף, שאנחנו אוספים את כל התבואה וזה, כי יש לנו כל כך הרבה, נזכר שהכל הבל, שהכל לא משמעותי וחולף וכו' וכו' וכו'. אני חושב שלאור מה שלמדנו, אפשר להציע הסבר אחר. אם כל השנה, במשך כל השנה, אנחנו שמחים, במקרה הטוב, ברגעי השיא של ההצלחה שלנו, ברגעים שבהם אנחנו מצליחים להגיע לאיזשהו יעד, ווואו, איזה יופי, איזה מספק, איזה מדהים, במקרה הטוב אנחנו מצליחים לשמוח שם, הסיפוק שלנו, כשהכל מסודר וטוב ושלם וקוהרנטי והרמוני וממלא אותך בתחושה של משמעות והישגיות, אז חג הסוכות מכריח אותנו בדיוק ההפך. לצאת מהבית המסודר, המובנה, היציב, שהוא בעצם ההישגים שלנו כל השנה, אל איזושהי סוכה, איזשהו צריף מעץ, דולף, חם, קר, ארעי לגמרי, להשקיע בו, לקשט אותו, לחיות בו, לנחוח בו בתוך הארעיות. סוכה היא צריכה להיות סוכת ארעי, סוכה זמנית, והוא מצריח אותנו להימצא, הוא מצריך אותנו, מכריח אותנו להימצא במצב ארעי, זמני, לא נוח, ומחייב אותנו לשמוח בסיטואציה הזאת. בסוכות תשבו 7 ימים ושמחתם לפני השם אלוקיכם 7 ימים. חובה עלינו לשמוח במצב הארעי הזה, לשמוח במה שכאן ועכשיו, לא במה שאמור להיות, מה שעתיד, אסור להתעסק במה שבהמשך. וכשאתה יושב בסוכה, אתה לא מתעסק במה אמור לקרות, כל מה שאפשר לדחות לאחרי החג, אתה דוחה לאחרי החג, ממש אסור להתעסק בו. ותתמקד כרגע במה שיש לי. מה שאני מצליח להכניס לסוכה, אמנם זה זמני והרעי, אבל זה מה שיש לי, זה מה שאני נוכח, תהיה פה, תנחח פה, תהנה פה. לשמוח בה ממש בלי סיבה, כי לא צריך סיבה לשמוח בקיום. הקיום פשוט משמח בפני עצמו. וזה נראה לי התובנה הזאת של חג הסוכות עבורנו, זה התובנה של הקהלת עבורנו, ולכן בעצם קוראים, לומדים, חווים את קהלת בחג הסוכות. רבי נחמן מברסלב, אמרנו שנגיע אליו, היום יום פטירתו ה-210, לא נותנים לכזה יורצייט לעבור לידינו, הוא יישם את הגישה הזאת בעבודת השם. אמנם באופן הייחודי לו והכל כך חדשני עבורו, אם אנחנו עד עכשיו נגענו בקיום, בחוויה חומרית ואנושית, רבי נחמן לקח את זה כמו כל דבר שהוא בעצם לקח אל עבודת השם, ובא ואמר, בעבודת השם, כי אין לאדם בעולמו כי אם אותו היום ואותו השעה שעומד בו, כי יום המחרת הוא עולם אחר לגמרי. ככה הוא כותב ולכותב מוהר"ן רע"ב, הוא בא ואומר באמת, תנחח את הרגע, ואת הרגע הזה תנחח. אז באמת, אם נסכם מה אמרנו, אם התחלנו באיזושהי קריאה ותסכול של קהלת מהמושג שלנו, במצב הזה שאנחנו נמצאים בהבל, אז קהלת בסופו של דבר בא ואומר, הבל הבלים, באמת הפסוקי הסיום של קהלת,
הבל הבלים, אמר הקהלת, הבל הבלים, הכל הבל. הוא עושה סגירה מלאה של הפסוק המתחיל, והוא אומר, כן, הכל הבל. חיים בהבל, ואנחנו בסדר עם זה, ואנחנו בכיף עם זה, ואנחנו שמחים וחווים את הקיום כפי שהוא עכשיו, זמני, ארעי, בסדר, זה הקיום האנושי, אנחנו שמחים בו, אנחנו הוכחים בו. וזה בעצם הסיפור שלנו, אם התחלנו מהתסכול שלו, מצאנו את הפתרון שלו, ובסוף באמת גם נגענו בכך שזה העניין של חג הסוכות, לחיות את הרעיות, לחיות לכאורה בהבל. זהו חברים, אני סיימתי פה, הייתם אחלה, הייתם מדהימים. אנחנו נפתח עכשיו את הרמקול, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, לברר, אם לא התייחסתי פה לאיזושהי שאלה בצ'אט, יכול להיות, אז ממש בכיף. ותודה רבה רבה לכם, ותודה למיזם קולטורה, המשקיען שזה, וואו, שרדתם עד הסוף, כמעט כולם. אני אפתח פה את ההשתקה למי שרוצה. כן, אני מזכיר שוב, זה היה טיפה מקוצר, השיעור מבוסס על סדרת מפגשים, פרונטליים, ארוכים, אבל את הנקודה... מה קרה? ידידיה, יישר כוח גדול, גדול, גדול. תודה רבה רבה רבה. הזום שלי טיפה נתקע, אז אני לא רואה מי מדבר איתי, אבל תודה רבה. גחלי, כן, כן. דידי, אפשר לשאול? בוודאי, בוודאי. אני אגיד לך מה, כאילו זה קצת מסוכן להגיד, שהוא התכוון לכאילו, תחיה את הרגע, תעשה... זה נכון, אבל אני חושבת שחייבים לחבר את זה לפסוק האחרון. כלומר, אם אתה, כאילו, בסוף דבר, את האלוקים יראה את מזוזיו שמור, כי זה כל האדם. אז אם אתה בדרך הזאת, ואתה כאילו חווה את הרגע, ולא שוכח את עצמך, כאילו קצת לא מאזן, אז זה בעייתי, כשאתה שוכח את עצמך בקיום מצוות, כי גם לשם אפשר ללכת לאיבוד. אתה כאילו יכול להתערף על איזה מצווה, ואז לשכוח דברים אחרים. אבל נראה לי, כאילו, הקטע זה להגיד שהוא אמר תהנה כזה מהרגע, זה קצת כאילו יכול להיות מסוכן, לא? נגענו בזה בקצרה, בפסוק הזה שאמרנו, ודע כי על כל אלה יביאך אלוהים במשפט, יש לקהלת תפיסת דת משמעותית מאוד, יראת אלוהים אצלו מאוד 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 נוכחת, והוא כן מכניס את הכל לתוך מסגרת דתית או יראת אלוהים, אבל באופן שונה ממה שאנחנו בדרך כלל מכירים. בדרך כלל אנחנו מכירים, וככה כל ספרי התנ"ך, הם לא מתמקדים בחוויה האנושית. ספרי התנ"ך ככלל מתמקדים בסיפור הגדול, באידיאל הגדול, להיות חלק מהמסע הזה, מגאולת העם, מחוויה, ממסע רוחני של מוסר חברתי וכו' וכו', כל הנביאים. קהלת לוקח אותנו למקום האישי, הקיומי, הכי אינדיבידואלי, שהוא ראשון האינדיבידואלים, אולי האינדיבידואל היחיד בכל התנ"ך. ומהמקום הזה הוא בוחן את הכל. אז הוא נותן לנו קונטרה למה שאנחנו יכולים לפעמים לטבוע בתוך העולם הדתי, כמו שהזכרת. כאילו, בפרק ה', דרך אגב, לא נגענו בזה, הוא מהביל את עבודת האלוהים. הוא מהביל את אנשים שנכנסים באופן טוטלי לחוויה הדתית, לחוויה הרוחנית, שמאבדים את עצמם שם. בוא אומר, זה מסוכן מאוד, אתם מאבדים את עצמכם. הוא מנסה לתת איזשהו קונטרה, לתת איזשהו איזון. הוא עדיין דתי, הוא עדיין ירא אלוהים, אבל האיזון שהוא מעניק לנו זה באמת מרכז כובד בחוויה כפי שהיא עכשיו. שוב, זה לא נהנתנות, זה לא הדוניזם, כי יש לו אלוהים, והוא בא ומכיר בצורך הקיומי לחיי רוח, לחיי עשייה חיוביים, טובים. הוא כל הזמן מדגיש את זה, שהאדם צריך לעשות משהו שטוב לו ולפעול טוב בעולם. אבל איפה המרכז? מה המטרה? המטרה היא בסוף
חוזרת אליי, לחוויה הקיומית שלי. הצלחתי לדייק משהו? הבהרתי משהו? אוקיי, אולי זה באמת זווית אחת, וצריך באמת לקרוא את כל המאמרים שאמר שלמה המלך, באמת כדי לעשות מהכל משהו הומוגני. אני מקבל את זה, אני מקבל את זה. הרב שלי, כשלמדנו יחד קהלת, אז הוא אמר שהתנ"ך הוא הסופה של 24 ספרים, שאי אפשר לבנות את התפיסה שלך על פי ספר אחד. אתה חייב ללמוד את הכל ולחיות בתנועה מורכבת, תודעה מורכבת שמכילה את הכל. אם למשל תיקח את ספר שופטים, אז יהיה לך תפיסה נורא שלילית על עם ישראל. אם תלמד רק את ספר תהילים, אז יהיה לך תחושה שהחוויה, שכל הקיום מוכוון אל איזושהי חוויה מטאפיזית, רוחנית גבוהה. אנחנו צריכים ללמוד את הכל, ובאמת נתנו כאן את הצד של קהלת. אם נרצה לאזן, אז נביא את אבא שלו עם תהילים וניתן כיוון אחר. נביא את שיר השירים, שמעניק כל כך הרבה משמעות דווקא לרגש הטוטלי ומשמעותי, ושם כל כך הרבה מהמרחב הקיומי האנושי בהישג של משהו. אנחנו כן צריכים להחזיק מהכל. נתנו פה את המבט של קהלת, ואני מסכים עם הסייגים שנתת, אבל שוב, שיעור זום של 40 דקות לא מאפשר את המרחבים האלה. מבטיח לך שהמרחבים האלו דנו לעומק בסדרת שיעורים בקיץ. ידידי, אפשר לשאול שאלה? בוודאי, רק אין לי את השם, אז יונתן? כן. יש עליך תותח. פתח מצלמה. לא, המצלמה שלי פתוחה נראה לי. אני בלי מצלמה כאן? כן, אתה בלי מצלמה. לא, הזום שלי, אז יש לי מצלמה, אני רואה שהמצלמה פתוחה, הזום שלי פשוט כתוב לו שהוא לא מגיב, אז אני לא רואה אתכם, אבל אני שומע ומראה. כן, נתן. פשוט לא הבנתי איך קהלת עשה את הקפיצה הזאת. כאילו, היה לו קשה עם כל זה שהכל אבן, וזה כל משהו מסתבך עם זה, כאילו. והוא, איך שאמרת, פתאום הוא משלים עם זה, כי הוא מבין שהכל אבל, אבל, אתה מבין? כאילו, היה לו קשה עם זה שהכל אבל, והוא משלים עם זה כי הוא מבין שהכל אבל. ואין לו מה לעשות עם זה. כל תפיסת העולם שלו היא פתאום כאילו, היא פתאום מסתדרת, אבל לא הבנתי את הפער הזה, איך הוא מצליח להתגבר על הפער הזה. נכון, אתה צודק לגמרי, לא הספקנו לגעת במה הוביל את קהלת לפתרון. מצוין, שאלה מצוינת. אני חושב שמה שהוביל את קהלת לפתרון זו ההבנה שהוא נמצא בתוך עולם שמישהו ברא אותו. שיש איזושהי ישות תבונית גדולה, מכילה, שבראה את העולם הזה, והיא העניקה לו משמעות. כל הפתרון שלו מלווה במילים, זו מתת אלוהים היא, ודע כי זה מתנת אלוהים, וכו' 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 וכו'. הנקודה היא שאם אלוהים בורא הכל, מעניק המשמעות, ברא אותי, זמני, ארעי, הבלי, אז שם נמצאת המשמעות שלי. המטרה שלי לא לפרוץ את ההבל הזה ולהפוך לאלוהים, להפוך לנצחי, לא, אם הקיום שלי, אם הטבע עצמו הוא רוטינה חוזרת, הוא הבל, הוא זמני, אז גם הקיום שלי, כנראה המשמעות שלו תמונה בהבליות שלו. עכשיו, קהלת הוא בן אדם טוטלי, אז הוא באמת לקח את הפתרון הזה, ולקח וחי, ובנה תפיסת חיים, תפיסה שלמה, הוא מפרט אותה, תפיסה שלמה איך לחיות לאור הפתרון הזה. ויש לו גם עליות וירידות לתוך הפתרון הזה, וקשיים, ולא הכל הולך חלק כמו החיים, הוא מספר את החיים, הוא לא מייפה שום דבר, לא מטייח כלום, הוא מספר את החיים. גם בתוך הפתרון הזה, פתרון קשה, פתרון לא קל ליישום. אבל זה הנקודה שלו, הוא באמת לקח אותו, ובאופן טוטלי, כאילו נכנס לזה עד הסוף. אז אני חושב, אם באמת נחזור, אז אני חושב שמה שהוביל את קהלת לפתרון הזה, זה התובנה שאלוהים ברא את העולם, שהכל מתת אלוהים. ואם אלוהים ברא אותי זמני והבלי, אז הכל הבל. ואם ככה אלוהים ברא את העולם שהכל הבל, אז טוב לי עם זה, ואני ממשיך הלאה בשמחה? כן,
כן, אז אני מוצא משמעות בתוך זה, ולא מנסה לפרוץ את זה. לא מנסה לפרוץ את זה. המון מהתסבוכים שלנו זה הניסיון לפרוץ את הקיום שלנו. והוא אומר, לא, אם זה הקיום שלי, אז בוא ננהל מה שיש. כאילו, באיזשהו מקום, זה איזשהו חכם השמח בחלקו. באיזשהו מקום, רק בתפיסה הרבה יותר מפורטת, הרבה יותר רחבה. יש המון, כאילו, ברור שחז"ל מתכתבים לאין ארוך, ובסוף זה לא תובנה כל כך רדיקלית. קהלת הוא רדיקלי כי הוא יישם את זה, כי הוא כתב את זה, כי הוא משתף אותנו במסע שלו, לכן התובנה הזו כל כך משמעותית כשהיא מגיעה מהפה שלו. אבל בסוף זו תובנה שאלף ואחד תרבויות וחוכמות חיות אותה ברמה כזו או אחרת. קהלת הוא ייחודי בזה שהוא כותב את זה לאנשים דתיים, תנ"כים, לעם ישראל, שהוא לומד אותנו איך לחיות את זה, לכן הוא ייחודי, אבל אנחנו יכולים להעניק לעצמו את התובנה הזאת גם ממקומות אחרים, כן. תודה רבה. בכיף, יונתן כפרה, כיף שנכנסת. כן. כן. רציתי רק להגיד תודה בשמי ובשם יותם, שיושב פה לידי, שמענו בצמא את מה שאמרת, והשכלנו, היה מאוד מעניין. תודה, אבי. תודה. סיטואציות, להשתמע. להשתמע, תודה, צדיק. טוב, אז תודה רבה לידידיה עמרם, היה ממש מרתק ומעניין. אני רק אפשר שאלה רגע? אפשר עוד שאלה? כן, בטח, בטח. דידי, זה אורי. אורי, כפרה עליך. הרבה מהדיבור שלנו. שאלתי היא כזאת, אם קהלת מגיע למסקנה כבר בפרק ב', למה הוא מנסה לברוח ממנה עוד פעם בפרק ג', בפרק ד', בפרק ה', הוא כל פעם מגיע לחזרה? תענה לי אתה. יש לי תשובה אחרת, אבל אתה לא רוצה את התשובה שלי. אני לא רוצה את התשובה שלך. תעשה לי טובה, נו, ממתי אנחנו משנים הנחת יסוד לחיים בצורה כזאת נוחה? אם אתה חי לאור משהו, אתה בא ובוחן את זה פעם אחר פעם, בוחן את זה מול זה, מבטיחים לך, לא, יש את זה, לא, יש את זה, יש אידיאל כזה, יש משמעות כזאת. אתה אדם כנה, והוא אדם רדיקלי וטוטלי, אז הוא הולך ובוחן את זה. הוא בוחן את זה עוד פעם ועוד פעם, כל פעם הוא בוחן משמעות אחרת, הוא לא חוזר למסע שלו אחרי החוכמה ואחר העושר. הוא מעביל את זה, עובר לאידיאלים, הוא מעביל את האידיאלים, עובר לחוכמה, למוסר חברתי, מעביל מוסר חברתי, עובר לסיפור של עבודת אלוהים. אבל לאט לאט הוא מתחיל להשתנות, כאילו הרמה שהוא בא וכאילו, הוא מתחיל לדבר יותר ויותר בהשלמה עם הפתרון שלו, עד שפרק זין הוא פשוט כאילו הופך מתחיל ללמד אותם איך לחיות לאור הפתרון הזה. זו התשובה שלי. תודה רבה, שכוייך. כפרה עליך. טוב, אוריאל, נראה לי סיימנו פה. ככה, אני רוצה להגיד תודה רבה לידידיה עמרם, היה ממש מרתק ומעניין. אני רק רוצה להזכיר למי שעוד בעניינים, שיש לנו עוד פעילויות שבועות בהמשך שבוע, חמישי בערב הושענא רבה, הכנו לכם פעילות ממש מעניינת, עם חדר בריחה, סדנת כתיבה יוצרת, סדנת מיינדפלואנס, ממש דברים כאילו ברמה הכי גבוהה שיש, תכנסו לפייסבוק, לאינסטגרם, כניסה חינם, באמת שווה. אז שיהיה תודה רבה והמשך ערב טוב לכולם. שלך, תודה רבה אוריאל, תודה רבה לכולם, ממש שימחתם אותי. חג שמח. תודה רבה לך, חג שמח. תודה רבה, היה מאוד מעניין, תודה רבה. תודה רבה. חג שמח, ידידיה.